את הקטע הבא אני מקדישה לכל איש ואישה שריסקו להם את הנשמה אבל קולם לא נשמע. יום שישי אחר הצהריים, הוא מכין לכם קפה לשתות אותו בשניים ואומר, יש לי משהו לספר, שאחריו כל זה ייגמר. על מה לעזאזל הוא מדבר? אני רוצה לספר לך משהו, אבל אל תכעסי. ידעתי שיש לך מישהי, את מסננת בכל ארסי. לא מדויק, הוא מתיישר. יש לי מישהו אחר, אני גיי. אוי ויי, הוא השתגע לגמרי. הסתרתי את זה ממך לא מעט זמן, אני כבר לא יכול להישאר כאן, אני חייב לעוף מכאן. אתה מה? הוריקן, צונאמי, רעידת אדמה, חושך על פני תהום, חייך הקודמים נדמו באותו היום. ואת, שכבר נגעת בשמיים, שהגשמת כל מטרה כמעט, מוצאת את עצמך שמוטה. הכל קרס בבת אחת. 3 עשורים שלמים שחשבת שהם פאקינג מושלמים. כמעט. ומתוך השאול את מתחילה לשאול איך זה יכול להיות, אתם הייתם בדיז, הייתם חברים, הלבבות שלכם היו מחוברים, הנשמות תואמות, ועכשיו נשארת לבדך לאסוף את השברים. ביום בהיר אחד הכל נקטע נגדע, את אפילו לא זכית לתהליך פרידה. הוא כבר לא היה שם כדי לומר לך תודה. ברגע אחד הוא עזב את הכל בשבילו, אז היה להיות או לחדול. הוא נולד מחדש בתור גיי דנדש. הוא ניתק בבת אחת את חבל הטבור שקשר אתכם ביחד בקשר לא ברור, ואת נשארת בצד עם שליה מתייבשת ביד, בלי תפקיד ובלי מעמד. כן, בוקר אחד קם מי שהיה הכי חשוב לך בעולם, ומחייך גז ונעלם. כן, את ננטשת בלי שום הכנה. את הפרידה ממנו את עשית לבדך כאישה אלמנה. לכל אחד יש חרדת נטישה, רק שאצלך היא גם התרחשה. וזה לא משנה כמה את חכמה ועצמאית, יפה או כישרונית, זה לא משנה. כי כשאת ננטשת, את חוזרת להיות תינוקת קטנה, שיושבת לה לבד בפינה וממתינה ולא מבינה לאן נעלמו כולם, למה אף אחד לא בא, להרוות את צמאונך לחיבוק, לאהבה. כן, האדם הוא לפעמים גם כן יכול להישאר נטוש ובלי כוחות, ממש כמו חוף. ומתוך מצולות היגון והכאב, את שומעת קולות מליבך הדואב. הקולות הם שלך, אבל בעיקר של אחרים שאומרים, נו, אז הסקס לא היה משהו בזמן האחרון, תפרגני לו, הוא יצא מהארון, הוא לא אשם למען השם. כל כך קשה לשמור סוד, להעמיד פנים, הוא אהב אותך באמת כל כך הרבה שנים. זה לא פחד, זאת אימה לצאת מהארון, את צריכה להבין אותו, לא לצאת למלחמה. יש לך מזל שהוא לקח לו במקומך, איש אחר עם אותה נטייה, ולא בחר לו איזו פרגייה. נכון שזה הרבה יותר קל? כי זה לא קשור אלייך בכלל. זין. איך אתם לא מבינים? זה לא משנה אישה או גברבר. זה דוקר ומכה בך בדיוק אותו הדבר. בגידה היא בגידה היא בגידה. נקודה. וכאן זה חסר תוחלת, זה לא בר שיקום. אז מי שחושב שזה קל יותר, שיקום. ויש בה חמלה ואת אישה מכילה, ואת יודעת היטב שהטרגדיה כפולה. את אפילו נתת לו חיבוק אחרי שהוא גילה. והקולות במוחך הקודח מתערבבים. איך לעזאזל מגיבים? אחרי 32 שנים. את מאבדת הכל ומקבלת החלטה. את מתבלבלת אבל רק לדקה. את נעמדת יפה וזקופה, ואומרת בקול שלא משתמע לשתי פנים. די לביטול העצמי. לגאווה יש צד שני. אני. כן, בכל פוסט או סרט או סדרה על עוד להט"ב שיצא ונגלה, היוצא מהארון זוכה במלוא התהילה, על האומץ, הגבורה, הקרבת החיים האומללה. ומה עם הננטשת? עליה כמעט אף מילה. היא מצופה למחוא כפיים ליוצא מהאפלה, כי זה הרבה יותר סקסי וחומל לפרגן לגיבור שבעצמו התעלל. אבל מה עם חמלה כלפייך? הרי גם את כאן בדיוק בגלל הסקס. את לא שחקנית משנית בסרט דרמטי על גיבור מיוסר, את השחקנית הראשית בסרט טראומטי ולא מצויר. כן, היו בו פחד ובושה ואשמה, אבל למה את אשמה? למה את צריכה לשלם את המחיר של הבחירה שלא להסתיר? הוא זה שבחר להיות בן ערובה של עצמו ולקחת אותך בשבי יחד עמו? עם כל האהבה והדאגה שלך הוא הוקיר,
את חיית איתו בשקט עם שקרים מקיר לקיר, ועם חיים נוספים שממך הוא הסתיר. ולא הייתה לך שליטה אמיתית על חייך, כי האמת לא הייתה פרוסה לפנייך. את חיית כציפור עדינה ושמורה אך שבויה, בתוך כלוב יפה ומוזהב, ואת אפילו לא ידעת שזה המצב. כן, הוא היה במצוקה, so what? אף מצוקה לא מצדיקה את שקר השתיקה, ואת המחיקה של זכותך לחירותך, את זכותך לדעת את האמת לאמיתה מהרגע שבו הוא קיבל החלטה לבדוק על רטוב, האם הוא רק חושב שהוא גיי, או שזה מוצא חן בעיניו לגמרי. הוא עשה לך עוול ואת דורשת הכרה. את זכאית להתנצלות, ללקיחת אחריות, על המעילה באמון, בחברות. זה לא היה רגע של שטות. את בכלל לא נלקחת בחשבון במסע שעשה אל מחוץ לארון. וכשהוא גמר את התהליך שלו, שחרר את עצמו מעצמו וזכה להקלה, את רק מתחילה. מחליקה שמאלה וימינה גברים בטינדר, הוא עשה זאת שנים לפנייך באטרף, בגריינדר. כן, היום הוא מבין, הוא יודע שאפשר היה אחרת, שיכולת להיות שותפה ולא מודרת. אילו רק היה משכיל לפתוח לדבר, יכולתם להחליף מילים, דברים, אולי גם גברים. אולי הייתם מתנסים בפתיחת היחסים, ומריצים על זה דחקות שחבל על הזמן. אבל זה מעולם לא קרה. זה לא עלה על השולחן. כל כך מרה וחמוצה ההחמצה. ולמרות שאת אחות גאה לאח גאה ססגוני ומגניב, ויודעת די הרבה על קהילת הגייז של תל אביב, חודש הגאווה כבר לא מחליק לך טוב בגרון, כי מה-1 ביוני ועד ליום האחרון כל מה שבא לך זה להסתתר בעצמך בארון. וכשהכאב והיגון כבדים מנשוא, את מחפשת אחיות לצרה, שהיו כמוך בעין הסערה. את מחפשת אותן בנרות, אבל רובן לא כמוך, הן גיבורות שמסתתרות. אז אני זועקת כאן את זעקתכן ואת זכותכן לקבל הכרה על כל הנזקים שעשתה לכן ההסתרה. ואתה, כן כן אתה, זה שיושב שם משובלל על הספסל, אני פונה אליך כסטרייטית להומוסקסואל. גלנה את סודך, השלט המשקל, הכבד, המיותר, וכמה שיותר מהר. כי בכל יום שעובר, הסבל רק הולך ומתגבר. והעוול, הוא נהיה דוקר הרבה יותר, גם לך וגם לה. עוול שקשה למצוא לו מחילה. אז במחילה, תהיה גייבר, צא לריצת חייך, תשתחרר, תפסיק לפגוע במישהו אחר, ותשחרר גם אותה מחיים בצל כזב. אז רוץ וספר לה עכשיו. ואל תשכח בדרך להסיר את הטיקט והקולב שתלויים לך עדיין מאחורי הגב.